היי כולם, היי. תודה שהגעתם, תודה שהצטרפתם, גם אם אתם חדשים, ובוודאי שגם אם אתם קבועים. אז אני קלי, אתם על ערוץ מחושפת, והשבוע והפעם אנחנו נעשה 4 מסרים שונים. 4 שאלות, 4 תשובות שיתנו לנו קלפי הטארוט כמובן, ואלה היו המסרים, תראו מה יותר מתאים לכם, כן מתאים, לא מתאים. מי שהצטרף אליי, תודה רבה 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 רבה. מי שחדש, אני מאוד אשמח שתקליקו למטה על משהו מהם. הצטרפות, סאבסקרייב, לייק. תודה מראש כמובן. ואנחנו נתחיל. מיד אני כמו תמיד אוריד את המצלמה כלפי הקלפים למטה, נפתח עם השאלות, נראה מה הם נותנים לנו, ונראה כמה זה מדבר עליכם. אז בואו נתחיל. אז גם הפעם יש לנו כאן 4 שאלות שאנחנו נגלה אותן בהמשך, וכמובן את הקלפים שלנו. אז בואו נראה מה השאלה הראשונה שלנו להיום. ממה הגיע הזמן להיפרד? אוקיי, ממה הגיע הזמן להיפרד? בואו נערבב את הקלפים כמובן. עכשיו כולנו תחשבו אם השאלה הזו עלתה לכם בראש פעם או פעמיים, אם באמת זה משהו שמעסיק אתכם, אם אתם חושבים שזה יכול לדבר עליכם, תכף אנחנו נראה. ממה הגיע הזמן להיפרד? ממה הגיע הזמן להיפרד? ממה הגיע הזמן להיפרד? האמת היא שיכול להיות גם כן, ממה הגיע הזמן שלכם להיפרד, אז תכף נראה משהו, אוקיי. אז יש לנו ממה הגיע הזמן להיפרד. אוקיי. אז ממה הגיע הזמן להיפרד? זאת אומרת דבר כזה. גבר שמאוד קשה איתך או איתך, זה יכול להיות בן זוג, זה יכול להיות הורה, זה יכול להיות בוס. מישהו שממש קשה איתכם, מאוד נוקשה איתכם, מאוד, הכל לפי החוקים, הכל צריך להיות איך שהוא חושב, הכל לפי הדרך שלו ותו לא, רק הדרך שלו, ממש. זה לא בן אדם שהוא בן אדם אומנם חכם ובן אדם עם המון ניסיון, אבל התפיסה שלו עליכם והשליטה שלו עלייך, עליך, היא מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. ואתם, אגב, בלהיפרד, יש כאן באמת לעזוב, זה ממש נסיעה, ממש מסע, לנסוע משם, לצאת משם לחופש שלכם. אז כנראה שהגיע הזמן להיפרד משליטה של מישהו עליכם. שוב, זה יכול להיות הורה, זה יכול להיות מנהל, וזה יכול להיות בן זוג, או בת זוג. שוב, זו שליטה מאוד מאוד קשה עליכם. אז אם זה הורה שמקשה עליכם, והוא ממש קשה לכם איתו, אתם מרגישים שזה, אתם מאבדים את מי שאתם, אז פשוט לעזוב את הבית עם כל הקושי הזה ולעבור למקום שהוא שלכם. אם זה מקום עבודה שהמנהל מאוד מאוד קשה איתכם, זה לא בריא לכם, אז תצטרכו פשוט לקום וללכת. ואם זה בן זוג שהשליטה שלו עלייך, עליך, ממש כזו, אין לכם מה לעשות שם. אתם חייבים את החופש שלכם לעצמכם, ואין לכם את זה. אז הגיע הזמן להיפרד מדברים שעוצרים אתכם, מהמגבלות שלכם ששמים עליכם, לא שאתם שמים לעצמכם, אלא מישהו שמגביל אתכם. זה הזמן להיפרד מהמגבלות שלכם. ממש ככה. ואגב, הזמן להיפרד מהמגבלה הזו היא ממש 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 עכשיו, בתקופה של מזל דגים. שאגב, מזל דגים כמזל וכבן אדם, זה גם כן זה בן אדם שתופס אותך, אבל בקטע מניפולטיבי. לא בקטע של שליטה כזו, אלא שליטה אחרת לגמרי. אז חברים, ממה להיפרד? ממישהו ששולט בכם, ממישהו שמכתיב לכם, ממישהו שמחליט עבורכם, מכל דבר שלא אתם קבעתם לעצמכם, וזה מכתיב לכם את סדר היום. להיפרד ממגבלות שהטילו עליכם. זו שאלה מספר 1. ועכשיו נעבור לשאלה מספר 2.
שאלה מספר 2. מעניין מה תהיה שאלה מספר 2. בואו נמשוך רגע קלף שאלה. שאלה מספר 2 אומרת, מה מעכב אותי? מה מעכב אותך? בואו נראה מה מעכב אותך או אותך. מה מעכב אתכם? מה מעכב אתכם? תחשבו לרגע אם אתם מרגישים שמשהו מעכב אתכם בחיים. מה מעכב אתכם? מה מעכב אתכם? מה מעכב אתכם? מה מעכב אתכם? מה שמעכב אתכם קשור לפרנסה שלכם. ככל הנראה, יש פה עניין של לפתוח עסק, וזה לא יוצא לפועל. עכשיו, לאו דווקא עסק כעסק, זה יכול להיות איזשהו פרויקט, איזשהו משהו, שכאילו שמתם אותו בצד, כאילו ויתרתם עליו, והוא תקוע לכם. הוא פשוט תקוע, כי אתם פוחדים להיכנס לזה, וכל התהליך של זה. מה שמעכב אתכם ומה שעוצר אתכם זה אתם. יש לכם משהו שאתם רוצים להוציא לפועל, בין אם זה, שוב, עסק חדש, בין אם זה פרויקט חדש, בין אם זה תואר באוניברסיטה, או איזשהו משהו שאתם רוצים ליצור, לעשות, וזה אתם צריכים לעשות את זה, ובאיזשהו שלב ויתרתם על זה. ויתרתם על זה כי אין לכם כוח להתמודד עם כל מה שכרוך מסביב, בין אם זה כספים, בין אם זה אנשים, בין אם זה להילחם עבור זה, ומה שאומר שזה אתם מעכבים את עצמכם. אתם לא יכולים לרצות, אבל לא לעשות בשביל זה שום דבר. זה נורא נחמד. אולי פה שתקחו מישהו אתה יודע, יש אנשים שמתכננים, יש יזמים, יש כל מיני, אבל אתם לבד, זה לא שאתם תאגיד. ויש לכם רעיון, וצריך להוציא אותו לפועל. ואתם דחיינים. הסבירות היא שאתם טיפוסים דחיינים. אתם טובים בהתחלה, ואז אתם נעצרים שם. יש לכם רעיונות המון, בפועל אתם מוותרים כי אחרי שהוצאתם את הרעיון לפועל ואתם יודעים מה צריך להשקיע, אתם אין לכם כוח. אז מה מעכב אתכם? אתם את עצמכם. אם אתם מאמינים במה שיש לכם לעשות, בין אם זה משהו שקשור ללמוד משהו חדש, בין אם זה עסק חדש, בין אם זה פרויקט חדש, החלטה חדשה, ממש שינוי של 180 מעלות במשהו שקשור בחיים שלכם, תעשו את זה. אם אתם מאמינים בו, תעשו את זה. כל דבר צריך להשקיע בו. וככל שהדבר הוא יותר משמעותי, השקעה מאוד מאוד גדולה. בין אם זה כלכלית, בין אם זה נפשית, בין אם זה פיזית, בין אם זה חברותית, בין אם זה הכל. אתם כנראה לא מאמינים מספיק בעצמכם. אז יקיריי, מי שמעכב אתכם זה אתם בעצמכם. אוקיי, שאלה מספר 3. שאלה מספר 3. מסר מספר 3, שאלה מספר 3. ממה אני נמנע או נמנעת? ממה אתם נמנעים? שימו לב שהיום הכל הולך בקטע של מעצורים. אני לא יודעת למה, אבל בואו נראה. ממה אתם נמנעים? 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 אוקיי, ממה אתם ונמנעים? זה גרם לי לחייך כי אחת הדרכים להסתכל על הקלפים האלה זה אלכוהול וסמים וחיים של פאן וחבר'ה והכל. זה המימה. זה המשמעותי כאן כרגע. עכשיו, זה לא חייב להיות רק הדברים האלה, אבל זה דברים שהם לא בריאים. זה יכול להיות... בואו נשאר כרגע בקטע של האלכוהול והסמים. אתם והנמנעים
זה... בואו נגיד שבפועל, למשפחה, לזה, הם לא יודעים את זה עליכם. אבל אתם כל פעם כאילו בודקים שלא ידעו את זה. בין אם זה לעשן בסתר, בין אם זה, אתם יודעים, כאילו, עם החבר'ה אז אתם נמנעים מזה, ולפי דעתי, מי שביניכם שיש לו כבר משפחה וילדים, כאילו שחררו, זה נורא נחמד התקופה הזו, וכיף, ווואו, ומוסיקה, ומועדונים, ואופוריות, וסם, או אלכוהול, או whatever, שמוחק לנו קצת הראש, סבבה. אבל ברגע שזה הופך להיות שאתם צריכים להסתיר את זה, ולהחביא את זה מהאנשים הכי קרובים אליכם, לא בריא, לא שווה, לא כדאי, לא, ממש לא. אז אתם לא נמנעים מהדבר עצמו כרגע, אתם נמנעים מזה שהמשפחה תדע מזה. מה זה משפחה? זה יכול להיות בן או בת זוג, זה יכול להיות הורים, זה יכול להיות הכל, כאילו משהו משפחתי. וזה נותן לי שוב פעם לחייך, ללא ספק. ממה אתם נמנעים? לא מהסמים ומהאלכוהול ומהשטויות שיש בראש, כן? אתם פשוט מאוד כל הזמן נמנעים מזה שידעו את זה עליכם, מה שאומר שאם אתם לא רוצים שידעו על זה עליכם, אתם בתת מודע שלכם יודעים שזה כבר, זה לא טוב, זה לא בריא, זה לא מכבד כרגע, וזה לא, זה די. אז או שתבואו גלוי ותגידו X, Y, Z, וקאט, או לא קאט, whatever, או שתגידו קאט, כי די, מספיק עם זה, ונשאיר את זה לתקופות מסוימות, למצבים מסוימים נטו. אז זה שאתם עומדים כל הזמן, בודקים את עצמכם בין הבית לבין השטויות שאתם עושים, זה לא כיף. אתם כל הזמן בחששות, בזה, כן יודעים עליי, לא יודעים עליי, זה כן משפיע עליי, זה לא משפיע עליי, זה כן פה, זה לא פה, וזה מאבד פה וזה מאבד פה, וחבל. אז ממה אתם נמנעים? מלגלות את האמת, או אתם נמנעים מלוותר על הדבר הזה. וחבל. זו שאלה מספר 3. נייס. ועכשיו נעבור לשאלה האחרונה. אז מה היה לנו עד עכשיו? היה לנו מה מעכב אתכם, שזה, מי שזה מתאים לו, זה בעצם אתם מעכבים את עצמכם. ממה הגיע הזמן להיפרד? זה מה ששולט בכם, מה שסוגר אתכם, מה שמחליט בשבילכם. וממה אתם נמנעים? שימו לב, היום זה ראש לגמרי כיפי, פרוע, נונשלנטי כזה. אוקיי, שאלה מספר 4, איך אנשים רואים אותי? איך אנשים רואים אתכם? איך אתם נראים בעיני אנשים מסביב? אוקיי, איך אנשים רואים אתכם? איך אנשים רואים אתכם? איך אנשים רואים אתכם? איך? זה האנשים, זה הרואים ואתכם. אוקיי, אנשים, יצא לנו את הקלף של הכהנת הגדולה, שבדרך כלל היא מדברת על דברים שהם נסתרים מהעין, שאתם לא יודעים עליהם. זה האנשים, מה שמדברים עליכם. איך אנשים רואים אתכם? הגיוני שאתם לא יודעים מזה. איך הם רואים אתכם? קודם כל, אנשים מעריצים את מי שאתם. זאת אומרת, אנשים שמעריצים אותך. את מעריצים אותך, אתה מעריצים אותך כבן אדם, בעשייה שלך, בהכל, מעריצים אותך באמת את הדמות שאוהבים. מצד שני, אתם עם עצמכם, כאילו, אותם אנשים שכאילו אתם מוערצים, אבל אתם... אז אמרנו, אתם מוערצים, אבל אתם כל הזמן בתככים עם עצמכם. איך רואים אותי? יש לכם קטע שמאוד מעניין אתכם, מה אנשים חושבים עליכם, איך אתם נתפסים, איך רואים אתכם. יש לכם סוג של, או שזה חוסר ביטחון, או שזה אובר ביטחון, אובר תשומת לב לעצמכם, ואתם כל הזמן רוצים לדעת, מה? אתם כל הזמן שואלים גם את האנשים, מה אתה אומר? מה זה? איך אני נראה? מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר פה? מה אתה חושב על זה? כאילו, וזה לא שמעניינת אתכם דעתם וזה לא ישפיע עליכם, אתם כל הזמן רוצים לקבל את זה כמחמאות.
בגלל זה אנשים נמנעים בדרך כלל מלהגיד לכם את הדברים הפחות טובים. איך אנשים רואים אתכם, אתם... בדרך כלל אנשים בשנייה אחת שופטים אתכם. בהתחלה כולם עפים עליכם. מההתחלה אתם קודם כל מקבלים את הטופ של הציון. וואו, איזה פה, איזה שם, איזה בן אדם. העניין הוא שברגע שהם מתחילים להכיר אתכם ורואים את כל האובססיביות שלכם, לנסות כל הזמן להבין איך אתם נתפסים בעיני האנשים, ואיך אתם נתפסים בעיני החבר'ה ובעיני החברים, בעיני החברות, זה מביא אותם למצב של כל מה שהם חשבו עליכם כאילו הוא סבבה, הם מעדיפים שלא להגיד את זה יותר. אם פעם היו עונים לכם על השאלה, הפסיקו. כי אתם לא יודעים לקבל ביקורת. יש לכם בעיה עם ביקורת. כי ביקורת מבקרת בעצם, זה לא דבר שהוא חיובי. ביקורת זה דבר שהוא מבקר אתכם, כן? זה לא שבאים ונותנים לכם מה שנקרא מחמאה או משהו. מבקרים אתכם ואתם לא רוצים ביקורת, אתם רוצים מחמאות, אתם רוצים דברים שמעלים, לא דברים שעוצרים אתכם. אז איך אנשים רואים אתכם? בהתחלה עפים עליכם. אתם אלה שבגלל שאתם רואים שמסתובבים סביבכם ואוהבים אתכם וזה, אז אתם ישר מתחילים, מה אתם אומרים על זה? מה דעתכם על זה? ואיך אתם יודעת? ואז כאילו אנשים מבינים שאתם מתעסקים בזה יותר מדי, ואז הם פשוט מפסיקים לענות לכם, כי הם יודעים שלא משנה מה הם יגידו, אתם לרוב לא אוהבים לקבל את הביקורת בצורה כזו. אז אתם נכנסים בסערה לחיים של אנשים, אבל באותה סערה שאתם נכנסים, אתם גם, החוסר ביטחון שלכם, וזה חוסר ביטחון, החוסר ביטחון שלכם הורס לכם. תפסיקו כל הזמן לנסות להבין מה אנשים חושבים על עשייה שלכם, או מה אנשים חושבים על איך שהתלבשתם. אהבתם? סוף, לא מעניין. מי שלא מוצא חן בעיניו, תענוג, באהבה, אני אוהב. עשיתם, אהבתם את מה שעשיתם, אז בן אדם פוסלים לכם את זה, אומרים לכם, בית סינגלמה, אני אוהב את זה, דעתכם זו דעתכם, באהבה. תשמעו, אבל אל תיתנו לזה להשפיע עליכם, תפסיקו להיות אובססיביים לדעת, תהיו החלטיים, תקחו את הביטחון שלכם. אנשים חושבים מההתחלה שאתם מלאי ביטחון, אבל בפועל אתם בסוף מראים שאתם חסרי ביטחון, וחבל. אז זו הייתה שאלה מספר 4. והיום הכל עסק בעשייה ובממש, שום דבר שקשור לרגשות, הכל בעשייה והכל לא ברגשות, אלא בדעות נייס. אז בואו נעשה שאלה אחרונה שנמציא אותה עכשיו. והשאלה האחרונה שנמציא אותה עכשיו היא, בואו נחשוב, שאלה אחרונה. ממשיכים. אז השאלה שאנחנו נשאל אחרי כל הדברים האלה, השאלה שאנחנו נשאל היא, מהי החוזקה שלכם? מהי החוזקה שלכם? אוקיי, מהי החוזקה? החוזקה, יש לנו את קלף הנזיר. קלף הנזיר הוא מבחירה מתבודד, והוא לבד, יש לו מנורה, הוא לא צריך שיראו לו את הדרך. שלכם נתינה. מהי החוזקה שלכם? נכון, אתם אוהבים שמעריכים אתכם, נכון, אתם אוהבים שזה החוזקה שלכם, היא, לפי הקלפים האלה, אתם טובים בלעבוד לבד. לגמרי. כשאתם עובדים לבד, כשאת עובדת לבד, כשאתה עובד לבד, אתם הרבה יותר פוריים. כשמשום מה דעות ועצות ורעיונות ואמירות מסביב גורמים לכם לפקפק בעצמכם. אתם טובים בעבודה לבד, אתם ביצועיסטים, אתם טוטליים, אתם מדהימים כשאתם עושים את הדברים לבד. ברגע שבאים מסביב רחשים ולחשים, זה מוציא אתכם מהריכוז וזה מאבד, ואז אתם גם מתחילים לפקפק במי שאתם. אז החוזקה שלכם זה אתם, הידיים שלכם, החשיבה שלכם, העשייה שלכם,
אתם עם עצמכם. זו החוזקה שלכם. לא משנה מה תעשו הערכה, תמיד מעריכים את מי ומה שאתם, ואת העשייה שלכם. אבל לדעתי, עבודה כפרילנסרים, פרילנסרים, לקחת פרויקט, לעשות אותו לבד, חשיבה, מה שנקרא אוטודידקט, הכל לבד, אתם הרבה יותר פוריים. זו החוזקה שלכם, אתם, שזה קטע נדיר, כי את החוזקה שלכם שזה אתם בשנייה אחת מצליחים לערער לכם את זה ברגע שמתחילים לתת לכם דעות או אמירות או רעשי ורעשים מסביב. אז אלו היו מסרים להיום. אני אעלה את המצלמה רגע, ואני כבר איתכם שוב. אז היום המסרים היו מאוד כאלה היום. בלי רגש, שזה בסדר, לא תמיד צריך לדבר על רגשות, העולם לא סובב סביב הרגש והאהבה והזוגיות, קודם כל יש את האני, והאני זה הרבה דברים. אז שמתי לב שכל המסרים סבבו סביב החוזקה שלכם, שהיא החולשה שלכם. מה הכוונה? אתם אנשים מדהימים, כאילו בכלל, האנושות היא דבר שהוא מדהים, רק שאנחנו נותנים לאנשים מסביב לערער אותנו. בין אם זה שליטה של הורים או מנהל או בנות זוג ששולטים לכם על החיים ומחליטים בשבילכם. בין אם זה החוסר ביטחון והחוסר והדחיינות שלנו, לפעמים שאנחנו עושים לעצמנו. בין אם זה לתת למילים ולאמירות של אנשים מסביב, ואנשים אוהבים לתת את הדעה שלהם לגבי כל דבר. כל דבר יש לאנשים מה להגיד. תמיד יש להם מה להגיד. לא משנה מה. אם את עולה במשקל, שמעת. אם ירד במשקל, אוי, את נראית נורא חולנית. אם אתה קנית רכב חדש, מה בשביל מה קנית רכב חדש? אם את עושה עם רכב שהוא ישן, מה אחי, לא הגיע הזמן להחליט. תמיד יש לאנשים מה להגיד. זו אנושות. היא אוהבת לדבר ולהביע דעתה. אבל אסור שזה כל הזמן ישפיע. זה משפיע וזה נוגע, אבל תנקו, תאמינו, ככל שתאמינו יותר בעצמכם, ככה זה פחות יזיז אתכם משם. אז זהו, אלו המסרים להיום. אני מקווה שאהבתם. אני מאוד מקווה שאהבתם. ותודה שהייתם, תודה שצפיתם. כל האהבה שבעולם. ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.